טוקס פודקאסטים. 5, 4, 3, 2, גו. ברוכים הבאים. בוא נעשה את זה שוב, יא. אני מתרגשת. ברוכים הבאים. לא, אני מתרגשת פה. 3, 2, גו. ברוכים הבאים לכמעט מפורסמת, הפודקאסט לחולמים שבינינו. אלה שמרגישים שהם בדרך, שהם עוד רגע שם, שהם כמעט, אלוהים, תן לי עוד קצת חיים שלי, בבקשה. מכיר את זה? אני? כן. והיום, הוא שחקן מטורף עם קריזמה סוחפת ואנרגיה שאי אפשר להתעלם ממנה. תעשו כפיים ליונתן דוד סודאי. פה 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 פה, יש מוזיקה ויש קהל. וואלה. טי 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 טי, תרים. זה בילדאפ גדול מדי בשבילי, זה לא תואם את ה... אז אני עכשיו, לפני שנתחיל, אני אתן לך בילדאפ אחר. מדהים. שהצ'אט GPT ככה... צ'אט GPT. You ready? I'm ready. שים לב. יונתן דוד סודאי הוא שחקן צעיר עם סיפור חיים מעורר השראה. שילוב של עקשנות, לב גדול ואמונה בעצמו. נולד וגדל באילת רחוק ממרכז הבמה, אבל הצליח לפרוץ קדימה בזכות התמדה ובחירה אמיצה ללכת אחרי החלום. היום הוא כבר כובש את המסכים הגדולים ונכנס ללבבות של הצופים. יונתן הוא הסיפור של הכמעט שהפך להצלחה, הוא ההוכחה שכשנשארים נאמנים לאמת וללב, אפשר להגיע רחוק. וואו. זה הצ'אט GPT אמר את זה. כן. אין סיכוי שאומר דבר כזה. אמר. אני ששאלתי אותו מי זה יונתן סודאי, הוא אמר לי, הוא שיחק באספור והוא שיחק כאילו דברים הכי לא. תשמעי, זה מצחיק כאילו, זה כל כך רחוק ממה שאני חושב על עצמי, זה כל כך רחוק ממה שאני עדיין, את יודעת, כן. הנקודה שאני נמצא בה היום, בדרך שלי, בקריירה או בזה. כי מה אתה מרגיש? אני מרגיש שאני עוד לא שם, במקום שאני רוצה. אתה מרגיש את הכמעט? כן, אני מרגיש את הכמעט הזה. את יודעת מה, אני מרגיש אותו אפילו ממש חזק. אפילו אחרי שאני יכול להגיד שהגשמתי חלומות. הגשמתי חלומות. כן. אם נסתכל על זה, אני בן 32 עוד מעט. ואני אסתכל אחורה כזה על 5-6 שנים אחורה. ועל את יודעת, אני מסתכל על אותו בחור, ילד, בן 26-25, שחולם להיות חלק מהסדרות האלה שעשיתי. ולעשות את מה שאתה עושה עכשיו. עשיתי אותם, ועדיין אני אומר לך, דווקא אפילו יותר חזק אני מרגיש את התחושה הזאת, שזה כמעט. שזה עוד לא. וזה מטורף. ואתה יודע שהרבה מאוד מרגישים ככה? כן. אז השאלה, האם הכמעט הזה בכלל נגמר מתישהו? כי אנחנו לפעמים לא מסתכלים. מה השגנו, אנחנו רואים רק את ה... לגמרי, וזה, אני חושב, זה אחת לא אגיד בעיות, אבל זה אחת מההתמודדויות שלנו. כאומנים, כשחקנים. זה להסתכל שנייה, להיות ברגע. את יודעת, אני אפילו... אתן לך דוגמה, שהייתי בחזרות לסרט של דובר קוזשווילי, סרט כסף קל, שאנחנו נדבר עליו, הוא לא צלח בכלל, הוא כשל בביקורות, קטלו אותנו ממש. כן. ואני הייתי בשנה ג' וקיבלתי פתאום את התשובה החיובית, קיבלתי את התפקיד הזה. אני באותו זמן חשבתי שזה דבר שיגרום לך. זהו, עשיתי את זה. ברמה של, את יודעת, אני לא ישנתי בלילות. הייתי בית ספר למשחק גדול, אני לא ישנתי בלילות רק הייתי כל כך מוצף, אמרתי, בונה, אני לא מאמין שזה קורה לי בכלל. כאילו, אני עדיין בבית ספר למשחק. לגמרי, איך כל זה מגיע? אבל אפילו שם, חשבתי על הרגע שזה ייגמר, אמרתי, אוקיי, מה יהיה אחרי שזה ייגמר? במקום רגע ליהנות מהמומנט, ליהנות מהרגע, להגיד, תהנה שנייה מהדבר הזה, הייתי בחזרות, אז אמרתי, כל כך כיף לי בחזרות, איזה באסה שזה ייגמר, כן. איזה תחושה הזאת, כאילו, את יודעת, זה אני חושב שזה אחד מההתמודדויות שלנו, באמת להיות רגע במומנט, להיות ברגע הזה. אני רוצה, מצחיק. אני מתה עלייך. גם אני מתה עלייך. ועליך. אני רוצה, כאילו, עלו לי הרבה שאלות לשאול אותך, אבל השאלה שהכי ככה, מהלב ככה, קפצה לי, זה, מי זה דוד? דוד זה סבא שלי. סבא שלך? אבא של אמא שלי, כן. אבא של אמא. כן, אצלנו במשפחה זה כזה, כולם קוראים על, יש לנו תמיד שמות שניים. לכולם. לכולם, אחי הגדול דן יצחק. כן. יצחק שם של סבא שלי מצד של אבא. כן. נגיד, במשפחה של אמא שלי יש לנו איזה 20 דוד. כן? במשפחה של אבא שלי זה 20 יצחק, זה קטע. אבל הכרת אותו?
בטח. והוא השפיע עליך, כאילו, רגע, הוא חי קודם כל? לא, הוא נפטר. סבא דוד, קוראנו לו פאפה, כולם קראו לו פה, זה היה השם שלו, והוא נפטר, זיכרונו לברכה. איש מדהים, איש דעת, זה קטע, אפילו עד הרגעים האחרונים, הוא תמיד היה מצחיק כזה, הוא נורא השפיע עליי, אני יכול להגיד אבל שסבא יצחק דווקא, שזה אבא של אבא שלי, הוא נורא השפיע עליי, כי הוא ממש גידל אותי. ממש... הוא היה רוב הילדות איתנו בבית. כן. ההורים שלי מלונאים, אני נולדתי באילת, גדלתי באילת, ואילת זה או מלון או בריכה של מלון או ים. אז הסבא שלי היה בא מנהריה, והיה גר אצלנו חודשים על גבי חודשים, ומטפל בנו. וסבא שלי, זה קטע שאת שואלת את זה, כי סבא שלי הוא האומן הראשון שפגשתי בחיים שלי. איזה מהם, יצחק או... כן, יצחק. הוא היה שחקן, צייר. נגיד, תחשבי שהייתי יושב איתו שעות על גבי שעות, והוא היה מספר לי סיפורים, אתה יודע, יכול להיות שהוא גם היה ממציא הרבה, כן. אבל הוא סיפר לי פשוט סיפורים על גבי סיפורים על הילדות שלו, והכל הוא עשה את זה בצורה כל כך, אני זוכר, תיאטרלית, והכל היה אצלו מאוד, כאילו הוא דיבר עם פשן כזה, את מבינה? כן. או שהוא היה מצלמה תמיד, זה גם קטע, זה קטע מטורף. את יודעת שכל הילדות שלי מצולמת. כי הוא צילם הכל? הוא צילם הכל. תחשבי שאני, ילד קטן, נולדתי לתוך עולם שבו יש בן אדם שכל הזמן מצלם אותך. שכל הזמן היא מצלמה עליי. כל הזמן הוא מצלם אותי, אז תחשבי שיש לי קלטות מגיל 0 עד גיל 13-14. זה אומר שגם אם לא ייחסת לזה איזושהי חשיבות מסוימת, כאילו הדבר הזה, המקצוע הזה, המשחק, האומנות, היה שם מילדות. כן, אם זה שהוא היה יושב לצפות גם בסרטים עד 3-4 בבוקר, סבא שלי. כן. או שאם, אני נשבע לך מיטל, יש סרטים של סבא שלי, עושה משחק מול מצלמה. הוא היה שם את המצלמה, ועושה כאילו מדבר בטלפון. סתם מדבר, יוצר דיאלוגים, מאלתר, משהו מטורף. כן. ותחשבי, אז הנה, כאילו אני חושב על זה, זה כזה יצא לי בטיפול, אני מטפל בעצמי, פעם בשבוע, אני פסיכולוגית, אז יצא לדבר על זה, שתמיד הייתה מצלמה עליי, ותמיד, עד היום אני מרגיש את התחושה הזאת. כן. וזו תחושה מאוד קשה יכולה להיות גם. למה? כי אתה לפעמים מסתבך גם. האם מה שאני מרגיש עכשיו, דעת, זה קטע, זה כאילו אני יכול להתהלך לפעמים בעולם, להרגיש משהו, להרגיש תחושה, או שאני שם מוזיקה אפילו באוזניים, ואז אני שומע איזה מוזיקה, ואני נכנס כאילו לזה מוד, כאילו יש עליי משהו בתת מודע שלי, כאילו יש עליי מצלמה. כן, כאילו יש לי במאי עכשיו. ואז זה לפעמים גורם לי קצת, אתה יודעת, זה יכול לסבך, קצת, זה יכול להשפיע פה על הנפש קצת. אז אתה לא יודע מתי, רגע, האם אני עכשיו מרגיש באמת, האם אני משחק? זה קטע, אני לא מבין שאני כאילו פותח את זה עכשיו. האם אני כאילו בהתנהלות שלי ביום יום, כאילו יש איזה טשטוש בין האם אני אותנטי עכשיו, או האם אני משחק, כי אני מרגיש כל הזמן שיש איזה... לגמרי. זה הכוונה. מה הגדרת את זה הכי מדויק שיש. כן, וזו תחושה זו תחושה כאילו, זו תחושה מורכבת שאני מדבר עליה, ואני לא יודע אם זה שסבא שלי הנציח את הילדות שלי וצילם אותי כל הזמן, יש לזה השפעה, אבל אני יודע שנורא, כאילו נהניתי מזה. כן. שאת רואה את זה, שאני רואה את הסרטים שלי כילד, אז אני... למה זה מגיע למקום שזה מתסבך אותך? מעניין, כי כאילו, אוקיי, אז אתה הולך ומרגיש כאילו, אני קצת בסרט עכשיו, כי אני שם אוזניות ואני מרגיש כאילו מסתכלים עליי, אבל אז מה? כן, נכון. זה יכול להיות אז מה, אבל זה גם יכול להיות עם... בהתנהלות עם אנשים, כאילו להראות, אני הגבר, סתם. כן, אולי אנשים, לא, אולי דווקא אנשים שקרובים אליך, שאתה תוהה לפעמים, האם אני מרגיש באמת, האם התחושה שאני מרגיש עכשיו היא אמיתית? כן. והיא לא, האם אני לא משקר על עצמי? כן. האם אני לא עכשיו, אני קשה להסביר את זה, אבל... לא, אבל אני מבינה, אבל כאילו... יש טשטוש. בשביל לדעת, כאילו, מה אתה, האם זה אמיתי, האם זה נכון מה שאני מרגיש עכשיו?
כי יש לי את הראש ויש לי את הלב. כן. ואני מנסה להבין, נכון, איך... ולהקשיב לזה. כן. כי אם אתה עושה את זה, זה הכי אותנטי והכי אמיתי. לגמרי, לגמרי. אני חושב שזה גם, אולי זה יצר אולי זה גם מגננה כזאת אפילו. כן. מבינה? נגיד אחרי ישבתי אצל הפסיכולוגית שלי, ואחרי המון זמן התפרקתי, בכיתי. כן. קשה לי לבכות מיטל, ממש. כן, אתה לא מהבוכים? אני לא מצליח. לפעמים אני מרגיש כל כך מוצף, ואני לא מצליח לבכות. למה? אני לא יודע. והנה, זה נגיד נקודה שאני, אם אני נוגע בה, אז בכיתי, וממש התפרקתי מהלב. כן. וניסיתי, ואז אחרי שנייה שהתפרקתי, משהו בכאילו, זה מעניין, הפסיכולוגית היא גם דמעה, היא גם התחילה קצת לפקוד. כי יודעת כמה קשה לך. הרגישה פתאום, כאילו היה איזה מומנט. כן. אז פתאום שהיא בכתה, בגלל שאני בכיתי, אז זה פתאום החליף זה התחפש רגע, התחושה הזאת היא האמיתית. זה עצר אותך? כן, זה התחפש לפתאום, השפעתי עליה, כאילו אפילו לרגעים. כי השפעתי עליה מבחינתך באופן שלילי, כי גרמתי לה להרגיש? לא, שזה שהיא בכתה זה כאילו היה איזה אלמנט שאני מופיע. הבנת? כאילו שזה אלמנט של... כן. שזה לא עכשיו תחושה אותנטית, אמיתית רגע, והיה איזה רגע של להיות בו. למה שתיקח את המקום הזה למופיע, שאתה מהלב יושב ובוכה? זה משהו שאני לומד היום לדבר אותו. זה משהו שאני לומד לדבר אותו היום. זה תחושות שהייתי חווה עם עצמי, זה נפשי, זה דעת, זה ענייני הנפש שמאוד מור, אנחנו כולנו... אולי זה כזה הרצון לראות כאילו אני בשליטה, הכל טוב, אני חזק. יש בזה מקום, כן. יש כזה? כן, לחלוטין. להיות בשליטה, להיות יודעת מה הפחד הכי גדול שלי? מה? להשתגע. למה? יש לי פחד לאבד את השפיות. זה משהו שאני מנסה לגעת בו, להבין למה אני כל כך מפחד מהדבר הזה. כן, גם למה שזה יקרה. בדיוק. אתה מפחד לאבד שליטה. אני מפחד לאבד שליטה, אני מפחד לא להיות מודע, אני מפחד לא להבין, אני מפחד לא לראות את המציאות, כי המון שנים בחיים שלי הייתי במקומות שבהכרח ברחתי. כן. מהמציאות שלי. כמו מה שקרה בצבא נגיד וכזה? מה שקרה בצבא, האפטר אפקט של מה שקרה בצבא. שמה קרה בצבא? שירתי בצנחנים, בגדוד 890. קודם כל, אני זוקף לזכות השירות הצבאי שלי את זה שהפכתי שם מילד לגבר. כן. הפכו אותי לגבר שם. לפני זה לא הייתי ילד. כן. אני עוד לומד, כן? גם היום. היום אני קורא לעצמי נגיד נער מתבגר. אבל אז הופכים אותך, הפכו אותי, אני לא אדבר באופן כללי, אבל הפכו אותי, אותנו, את החבר'ה שלי, למכונות שהדבר שיוצא מהמכונה הזאת, זה כאילו, הבסיס של המכונה הזאת זה... בבוא העת אני אקריב את החיים שלי למען מדינת ישראל. זה כאילו, את יודעת, הם מפמפמים את האידיאולוגיה. את יודעת, אתה הופך להיות שם... מכונה, רובוט. כן, רובוט. מה שצריך. כן, והבסיס של זה זה כאילו, את יודעת, אני אקריב את החיים שלי. כן, אם אני מת, אני מת. זה מה יש. כן, אפילו באיזשהו מקום, לקדש את זה, כאילו, זה קדוש אפילו, מה שאנחנו עושים עכשיו. וזו תחושה אתה יודע, אתה חי אותה 3 שנים, ואנחנו זכינו, במרכאות, אתה זוכה להילחם גם, לממש את הזכות הזאת, את האידיאולוגיה הזאת שפמפמו בך. נלחמנו בצוק איתן, 14 יום, היינו בתוך יונס. עכשיו לא עברנו שם עכשיו איזה דברים, כאילו התקלויות מטווח אפס וכאלה דברים. אבל עצם התחושה להיכנס למקום כזה. כן, חיים ומוות. תקשיבי, זה כאילו... תחשבי שאנחנו יושבים, חבורה של... לא האמנו קודם כל עד שזה הגיע, לא האמנו שזה יגיע. שתיכנסו כאילו? כן, לא האמנו שניכנס. והיינו בשטחי כינוס, ואנחנו עדיין לא מאמינים שאנחנו נכנסים,
ואז תחשבי שאנחנו ילדים, בני 19-20, כן. אתה ילד, רק התחיל לגדול לי זקן אז. וחבר הכי טוב שלי אומר לי, יוני, אם חוטפים אותי, תירה בי גם. ואנחנו מתחילים לדבר אחד עם השני. תחשבי, זה השיח. יואו. זה השיח. עכשיו, אתה בא להיכנס למקום שאת רואה פטריות עשן ואש, ואת רואה את הגיהנום, ונכנסים אליו. זו תחושה קשה להסביר אותה, קשה לתאר את התחושה הזאת. ואז נכנסים לבפנים, ופתאום, זה עיר רפאים, אתה נכנס לתוך עיר רפאים, ואין שום דבר, ואין אויב, יש גופות, ויש חיות מתות. אבל אין גם כאילו ודאות למה הולך להיות, ונראה לי שזה החלק הכי קשה. בדיוק, לגמרי. ממלכת האי-ודאות, קוראים לזה. וזה נורא, הריח, והחוויה הזאת, להיות במקום כזה. ואני חושב שזה לא החוויה להיות במקום כזה, זה יותר מזה, זה החוויה הזאת שאתה מוכן כרגע להקריב את החיים שלך. אתה אומר, אוקיי, אני נכנס לתוך מקום, יש מצב שאני לא חוזר. ואני לוקח את זה לדוגמה היה באמצע המבצע, באמצע המלחמה הזאת, אז כל הזמן היו מגיעים להביא לנו אוכל. כן. בפנים, כל מה שאנחנו מתקדמים יותר, אז נכנסים להביא לנו אוכל. אז היה לי חבר שהוא בעצם היה מביא את אז הוא היה מעביר מסרים מהארץ. אז הוא אמר לי, תקשיב, יונתן, אמא שלך במצב לא טוב. היא בבית חולים, היא מאושפזת, היא במצב לא טוב, אחי. ואני באותו רגע מיטל, היה לי כאילו, אוקיי, אז מה? יו. טוב, זה לא החיים. כי ניתקת את הרגש לגמרי. אתה חי חיים אחרים עכשיו. זהו, זה המקום. הגענו זה התכלית. כן. זהו, אני אמות פה. אני אסיים את החיים שלי פה, אני אהיה גיבור, וזהו, ונגמר. אולי זה כאילו המקום לא יודעת, זה עלה לי עכשיו, שזה המקום שכאילו אצלך היום, אני מפחד להשתגע, כי כאילו ניתקת את הרגש. כן. פעלת כאילו מפה, ועכשיו אתה מתעסק בין, קודם כל חשבת שלא תחיה בכלל, ואתה חי, כן. ועכשיו אתה כאילו צריך לשלב בין הרגש למוח, לחלוטין. הכל כאילו באיזשהו בלגן. לחלוטין. ובגלל זה המקום הזה. כן, לגמרי. יש לזה קשר ישיר לכל המהלכים הנפשיים שאני עובר. היום אתה מרגיש שהפוסט-טראומה הוא עדיין אני לא יודע אפילו לקרוא לזה ככה. אבל כולנו, אנחנו מדינה של פוסט-טראומה. כולנו פוסט-טראומטיים. כולנו. פשוט אנחנו רואים את הסיפורים היום. הנה היום. עוד פעם אתה לוקח למקום של אני החזק, אני זה, קוראים דברים יותר גרועים ממה שקרה לי. אתה מבין? כאילו לא... בסדר, קרו דברים יותר זה, אבל גם... יש לך את זה. I know. אני יודעת, סתם. יש לך אנרגיה פסיכולוגיסטית. כן, כן, אמרו לי את זה הרבה. זהו. כן, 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 לגמרי. אני חושב שזה... הנה, תראי מה, תפסת אותי עכשיו. תפסת אותי על חם, מה שנקרא. כן, אני כאילו אומר, הכל טוב, יש דברים יותר קשים. תתמודד. קונתי לעצמי מקום, אבל... ונתתי לעצמי מקום, אבל במלחמה הנוכחית. כן. הבנתי, פה הבנתי במלחמה. עכשיו שהקפיצו אותי ב8 לאוקטובר, עשיתי מילואים גם, אבל עם השנים, כבר לא יכולתי כן. לא, זה גם השפעה ישירה מהשירות הצבאי, פשוט כל מה שהייתי חוזר למילואים, הייתי שם מדים, לא הייתי יכול להערך את המדים, לא הייתי יכול להיות שם. לא יכולתי להחזיר את התחושות האלה. תחשבי שאת יוצאת מהמקום הזה, ואת חי, אני חי עכשיו. וגם, זה קטע של אני חי עכשיו, הוביל אותי בגיל 26 לקום ולהגיד, יונתן, מה אתה רוצה לעשות בעולם הזה? מה אתה רוצה להגשים? קום, תגשים. כן. קום, תגשים. תעשה את זה. אין מנוס. זה או עכשיו או לעולם לא. ואתה שחררת חלק מהדברים האלה במשחק? כן, לחלוטין. זה ההתמודדות שלי הייתה... זהו, אני חושבת ששם... זה, את יודעת, המקצוע שלנו זה תרופה. הוא מאוד... כן, והוא תרופה, גם הוא יכול להיות תרופה. כן. והוא יכול להיות גם... יש לו, גם הגבולות במקצוע שלנו מטושטשים מאוד, אבל שאתה יודע לתעל את זה למקום חיובי, אז יכול מה להיות תרופה. הכוונה שהגבולות מטשטשים? למה אתה מתכוון? אני אומר שאנחנו יכולים בתפקידים מסוימים, או
שהדמות תיכנס אלינו כאילו... כן, אני קורא לזה לפתוח, יודעת, אני תמיד אומר שאנחנו עכשיו באמצע, יש אקשן, כן. אנחנו פותחים דלת, לתוך איזשהו עולם. נכון. שנעים להיות בו גם, כי זה לא העולם שלנו. כן. נכון? כן. אנחנו רגע באיזה מציאות אחרת, איזה רובד מציאותי אחר. כן. ואסור לשכוח את הדלת פתוחה. מבינה? כן, לגמרי. ואנחנו יכולים לפעמים, אני כל הזמן אומר, אנחנו יכולים. אני חוויתי את התחושה הזאת פעם אחת, שהשארת את הדלת. שהשארת דלת פתוחה, כן. ומה הרגשת? הייתי הדבר עצמו. הייתי הדמות הזאת. כן. כאילו, וואו, זה היה מדהים, זה מטורף, זה מטורף. זה התפקיד הראשון שעשיתי, התפקיד הראשי, בסרט קולנוע של דובר קוטשווילי, כסף קל. קודם כל הגעתי, והייתי בעמדת נחיתות. הרגשתי אנדרדוג של האנדרדוגים. אמרתי, מי נתן לי את התפקיד הזה? זה התחיל ככה. אני פאקינג, אני בבית ספר עדיין, משחק עם שחקנים כאילו. זה מתחיל ככה, מיטל. אתה אומר, איך הגעתי לזה? תכף יעלו על זה שזה לא... שאני לא... שאני פלופ. קוראים לזה תסמונת המתחזה, כן. כן. הרגשתי את זה, מיטל. בכל ליבי הרגשתי את הדבר הזה. אמרתי, עוד שנייה עולים עליי. והחזרות היו כיפיות, ואמרתי, אוקיי, אני מביא רגע את הדבר, זה בסדר, אני מצליח להחזיק. ויום לפני תחילת הצילומים דיברתי עם אורי פפר. כן. בחדר, במדידה של התלבשות. ואמרתי לו, אורי, איך זה עובד? מה אני עושה? כאילו, איך, אני מתרגש, אני לחוץ, אחי, מה אני עושה? אז אמר לי, יונתן, אני לא אשכח את זה עד היום, מה שאורי פפר אמר לי. הוא אמר לי, יונתן, כשאתה מגיע לסט, שיש אקשן, זה כאילו אתה עולה על גלשן. בהתחלה זה כאילו, וואו. לא יציב. כן. ואז לאט לאט. אתה מבין את הקטע. אמר לי, תתמסר, תהנה. זה חודש ימים, לך, תצלול. בגלל זה בעיניי אורי הוא שחקן מטורף, אבל הוא יודע גם איך לנתק, אני חושב. אז אני אז שחקן צעיר, שום ניסיון, התמסרתי לזה, עם במאי מטורף. כמו דובר שיושב מאחורי המוניטור, ואני צריך כאילו... אני הרגשתי מיטל שאם אני לא הדבר עצמו, אני באקסטרים קלוז-אפ, ואם אני לא הדבר עצמו, אם אני לא חי את זה, ואם אני לא חושב אפילו, מיטל נשבע לך, כן. חשבתי כמו הדמות. התחלתי לחשוב, להריץ מחשבות, כי אמרתי, אם אני מריץ עכשיו כאילו הרצתי את המחשבות האלה, וזה כאילו, הבנתי שזה עובר למסך. ברור, המצלמה רואה את המחשבות שלנו. בדיוק. אז אמרת, אני צריך להיות, והשארת את הדלת פתוחה, זאת אומרת, המשכת. המשכתי גם מאחורי הקלעים. כן. המשיך בין לבין, קראו לי בשם של הדמות. דרך אגב, זה משהו שעד היום קורא לי. זה מדהים. שבסטים מיטל קוראים לי בשם של הדמות. זה מדהים. זה מדהים, אבל זה גם מאוד... מה, הוא גורם לך? כן, אתה מתמסר, זה מדהים, את רואה? הנה. אני אוהבת את זה. יפה. כן. כי גם כן. את כזאת, את אני גם, בדיוק. כן. ובעיניי, אחרי קצת, כאילו כמה פרויקטים שחוויתי, אני חושב שזה משהו שהוא... מסוכן? הוא קצת מסוכן. צריך, זה דלת כדי שאני אוכל בעצם לשמור על האני שלי, זה הכוונה? תודה רבה. לשמור על מיטל. כן. ואנחנו צריכים, את צריכה לשמור, את צריכה מקום לחזור אליו. אנחנו צריכים מקום לחזור אליו אחר כך. אנחנו חייבים מקום לחזור אליו. מקום אמיתי. כן. כי זה לא האמת. זה לא האמת. אנחנו רואים לספר סיפור. לרגש, להעביר איזשהו מסר. אבל כאילו אולי המקום של הרצון לעשות את זה הכי טוב שיש, אז הוא מביא את ה... מה זה אולי? זה המקום. אוקיי, אני עכשיו, אני הדבר. כן. אתה יודע מה עלה לי? בזמן שדיברת שאני מרגישה שמה שקרה לך עם הבית ספר למשחק, כן. שכאילו הכל קרה לך, כאילו, כי אתה לא כמעט כביכול, כי הכל קרה לך נורא מהר. מאוד. בעצם. מאוד. גם לא היית צריך כביכול להתאמץ, כי
כי בחרת בגיל 26 ללכת אחרי החלום שלך, שזה משהו שבא בכלל מהבית, מילדות, מסבא, כן. וכאילו ברגע שהקשבת ללב, דברים כאילו התפוצצו. לגמרי, דברים קרו. כי יכלת ללכת לעריכת דין. איזה תחקירה. אלופת העולם. כן. יכלת. כן. אז למה לא? למה כאילו אמרת, אוקיי, לא, מה גרם לך כאילו... לעשות את התפנית הזאת? כן. קודם כל, אני לא אמרתי איזה פרט קטן, שאני הייתי בין גיל 10 לגיל 13 במתנס, בחוג למשחק, בחוג תיאטרון. אז עשית את זה בילדות. בטח, כן, אבל לרגע קטן מאוד בחיים שלי, רגע מאוד משמעותי, מיטל. אני מגיל קטן ידעתי שזה מה שאני רוצה להיות. ידעת, זה בא מהזה. כן, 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 אני מגיל קטן הייתי מצביע, אמרתי לאמא שלי, אמא, אני רוצה להיות שחקן. ואני זוכר שאמא שלי לקחה אותי פעם ראשונה לחוג, והיא אמרה למורה, זה היה מורה לתיאטרון רוסי כזה, איך קראו לו? ארתור. זה שם של מורה למשחק. מורה לספורט. גם. לא, לנו היה זחי. זחי. כן, זה היה מורה לספורט שלנו. אז אמא שלי אמרה לו, יונתן רוצה להיות שחקן. הוא יהיה. הוא יהיה. כן. ואז אחרי זה הוא התחלף, ארתור, והגיעה עדה, שהיא עד היום, היא כאילו המורה הראשונה, היא כזה, כל כך הרימה לי, אני זוכר את זה כילד, כל כך הרימה לי. עכשיו, את התחושות האלה שאני מרגיש היום, היה לי אותם פעם, בגיל קטן מאוד. אבל אז, תחשבי, ילד שגר באילת, גדל באמא של הפריפריות. כן. אנחנו, אילת, זה... זה בועה רצינית. כן. גם כולם מכירים את כולם. בדיוק, וגם... אתה נשאר כל הזמן עם אותה דמות שכולם זוכרים אותך, אין שם... לגמרי. כמו קיבוץ כזה. לגמרי. כן, כן, אפשר לקרוא לזה קיבוץ. אבל פשוט לא היה אפשרויות. כן. ואתה יודע את זה, אתה מבין את זה. אתה מבין שאני כילד, הייתי ילד מאוד מאוד אינטליגנט. הייתי רואה בסוף כל סדרה, הייתי מסתכל על הסוף? על הסוף, ורואה את הסוכנויות. הסוכנויות. כן, סוכנויות, מלהקים. כן. הייתי מבין את הדבר הזה. הבנתי שבשביל להגיע לככה וככה אני צריך לעשות אודישן. אני צריך מלהק, שילהק אותי. אני הבנתי את השפה עוד בגיל מאוד קטן. כן. את מבינה? זה מצחיק, דעתי סגירת מעגל עשיתי, אני זוכר תמיד הייתי רואה זוהר יעקובסון. היא הסוכנת שלי היום. היא הסוכנת שלך. ואז אני אמרתי לך, יש לך הרבה כוח כאילו האמונה היא באה לך מהבית? היא באה לי מהבית, כן. היא באה לי מהבית, האמונה בבורא עולם. כן, זה מה שאני שואלת, לא האמונה בעצמך, האמונה שיש משהו שהוא גדול יותר. כן, לגמרי. זה בא לך מהבית. כן, האמונה במה שצריך לקרות קורה, ואמונה בלזמן לעצמנו גם דברים. כן, כי אני מרגישה זה אצלך מאוד חזק, אז אני תוהה כמה אתה יודע שאתה יכול כאילו, כי הנה, מילדות, תראה, זה קרה. כן. וברגע שאני מבין את הכוח של הדבר הזה, אני מביא עוד יותר. הנה, מה שקרה לי איתך לצורך העניין. מה שקרה לי איתך. תספר למאזינים שלנו. שאני יומיים לפני שמיטל דיברה איתי, אני אמרתי לעצמי בראש, אני רוצה... כזה היה לי בראש כזה פודקאסט. אתה יודע שאנחנו מדברים לעצמנו כזה פודקאסט, וואי זה מעניין, אני אוכל לספר איזה סיפור שלי, אולי להעביר, כי אני חושב שהמקצוע שלנו בא מתוך מקום, ואסור לשכוח את זה, שיש מטרה, יש מטרה בסוף, זה לא, כי ברגע שאנחנו עושים את זה למען העצמי, אני חושב שפספסנו את ה... נכון. פספסנו. נכון. ויודעת מה, אנחנו גם לא נקבל שום דבר. אני דיברתי על זה בפרק הראשון. כן. בדיוק על מה שאתה אומר עכשיו. כי יש לנו יש לנו את כאילו אני בילדות ידעתי שיש לי איזה שני, בוא נקרא לזה יהודים בחיים. כן. שזה אחד באמת כל מה שאני רוצה לעשות. והשני זה המקום הרוחני יותר, אני לא אחזור על, לכו לפרק אחד. לכו לפרק אחד. לכו לפרק אחד. שבעצם זה היה, אז קראתי לזה חיבור, באתי מבית מאוד רוחני ובלה בלה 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 בלה. לא. דתי מצד האבא, אבל שההורים שלי התגרשו, נפתח איזה שער לעולם אחר. כן. וידעתי שבאתי לפה למשהו שהוא גדול יותר. וכאילו אמרתי לעצמי, עם הבחור שישב פה, שאני מרגישה
שנתיים האחרונות, בוא נגיד, אני מאוד חותרת מטרה למשחק, כן. וכאילו שכחתי שיש משהו הרבה הרבה יותר גדול. ועדיין אני מפיצה אהבה וזה והוא, אבל במיינד שלי, בלב שלי, כן. כאילו הדבר רגע, הזה... היית בעצם באיזה מין מנטרה כזאת של, אני רוצה תפקיד, אני רוצה לקבל תפקיד, כאילו כזה, אני חדורת מטרה, אני חדורת מטרה טלוויזיה קולנוע. טלוויזיה קולנוע. כן. זאת אומרת, אבל איך זה בא לידי ביטוי לא איך זה בא לידי ביטוי, אני רוצה לשאול משהו אחר. כאילו את אומרת שהיית חדורת מטרה למשחק, אבל, ושכחת שיש משהו מעבר? לא ששכחתי שיש משהו מעבר, כי הדבר הזה טבוע בי, אבל כאילו, כשאתה שם לב למשהו, ואתה אומר, אוקיי, אני צריך לשחרר רגע, כי אני יודע שיש משהו יותר גדול, אני יודעת שבאתי לעולם הזה למשהו יותר גדול, אז הכל טוב, זה יקרה, הכל טוב, תשחררי רגע מעט, ופשוט כזה, לא יודע איך להסביר לך, כזה פשוט. אני כל כך, אני מבין אותך לחלוטין. זה גם, הדבר הזה יקרה מתוך שחרור בעיניי, הוא קורה מתוך שחרור, הוא קורה מתוך חופש, הוא קורה מתוך, את יודעת, אם אנחנו נמצאים אני רוצה את זה, אני רוצה, מגיע לי, אני חייב. זה לא, אנחנו נרחיק את זה מאיתנו. נכון. אנחנו לא רוצים להיות עם אנשים שהם נידים, ואם אנחנו גם נהיה במיוחד נהיה נידים למקצוע, ליקום, להכל, המגיע לי, אני רוצה, בדיוק, אני לא אומר שזה לא, זה צריך להיות. לא, זה דוחף אותך, זה טוב. כן, אני לצורך העניין, עד לפני, אם היינו יושבים, ומנהלים את הפודקאסט הזה לפני שנה לצורך העניין, הייתי מדבר אחרת לגמרי. יודעת מה הייתי אומר אז? הייתי אומר, חבר'ה, מי שלא מוכן להקריב, שלא יהיה שחקן. שלא ייכנס למקצוע. שלא ייכנס למקצוע. כן. אם אתה לא מוכן להקריב, ולתת את התחת שלך, לא יודע, מותר להגיד תחת. מותר להגיד פה הכל. זה פודקאסט שלי. אז אם אתה לא קורא, אתה תתחיל כזה לקלל. אם אתה לא נותן, מקריב פיסה מעצמך, ברמה כזאת, אם אתה לא נותן מעצמך, עכשיו אל תעשה את זה. אל תעשה את זה. אבל הנה, עברה שנה, הגשמתי כמה חלומות. ומה אתה אומר היום? ברוך השם, והיום אני אומר שזה לא בהכרח צריך להיות ככה. תיתן את התחת שלך, תעבוד קשה, אבל... תעבוד קשה, אבל תנשום רגע עמוק. כן. כי מה ששלך יהיה שלך, תעבוד קשה, תתמיד. תלך גם אם עכשיו סיימת בית ספר למשחק, זה לא נגמר שם. נכון. לך לסדנאות. זה כלי שאנחנו מאמנים אותו. אנחנו מתאמנים כל הזמן. לך לסדנאות, תעשה פרינג', תכתוב, תיצור לעצמך. כן, כי אנחנו מזמנים את זה לעצמנו. כן. אבל אנחנו לא יכולים, את יודעת, אבל אל תשכח גם את עצמך בתוך זה. כן. תשכח, אם יש לך זוגיות, אז תקדיש זמן לזוגיות הזאת. אם יש לך עבודה שתניב לך משכורת ותייצב אותך כלכלית, תעשה את זה. תעשה את זה. כן. אתה חייב. מה לעשות? אנחנו במדינת ישראל. כן. לא משנה מה נעשה פה. יודעת, אם היינו בהוליווד, אז מספיק תפקיד אחד, והיינו יכולים לשבת... רוב השחקנים, בוא נגיד שכבר עברו כברת דרך רצינית, יגידו לך היום שיהיה לך עוד איזה מקצוע, שיהיה לך עוד איזה משהו ביד. אל תשים את כל הקלפים אחרי שהם חוו את בוא נגיד, הצלחה והדבר המטורף הזה. אני ישבתי עם שחקנים, עם שחקן, אני לא יודע, אני לא אגיד את השם שלו, שחקן בעיניי הכי טוב בארץ, ואמרתי לו, איך אתה... יש כסף, אם אתה עושה 4-5 סדרות בשנה. כן. זה מה שאתה עושה. אז הוא אמר לי, יונתן, זה לא מספיק. כן. זה קטע. זה פאקינג, כאילו... כי אתה בונה לעצמך איזה תסריט בראש. כן. הסוכנת שלי תפסה אותי פעם אחת לשיחה. זרה יעקובסון. כן. כפרה עליה. והיא אמרה לי, יונתן, תשמע, שחקן, היום זה לא מקצוע. זה הקפה. וואו. זה הקפה, זה קפה לשמוע את זה. כי שמעת את זה ממנה גם. כן, זה קפה לשמוע את זה, ועוד אחרי... אבל אני כזה רגע, אבל עשיתי סרט. אבל כן, אבל זה לא עכשיו... הייתי בשב"בניקים, מה, כאילו... כן. אני לא אמור... זה לא אמור לקרות?
עכשיו, מה, זה לא אמור להיות עכשיו, לא אמור להיות לי עכשיו איזה מאות אלפי עוקבים וקמפיינים. וכסף, כסף. וכסף, איפה הכסף? כן. לא. אני מוצא את עצמי, אחרי יום צילום בפאודה. אני חזרתי לנהל בחברת הבטחה עכשיו. מוצא את עצמי יום אחרי. כן. שאני מיטל, אני פה. כן. אני פה. זה אדרנלין. מטורף. אני מבחינתי בטופ של הטופ. כן. יום אחרי, אני שם עליהם מדהים, מכשיר קשר, והולך לנהל כמה חבר'ה בהבטחה. בעמדות הבטחה. ואיך הרגשת עם המקום הזה? זה גרם לך לאגו שלך כאילו לזה, או שהבנת שזה המצב וכולם? היה לי מאוד קשה, בהתחלה. אבל אנחנו שחקנים, אז עשיתי מה שאנחנו יודעים לעשות הכי טוב. שחק אותה בסדר. כן, אני עכשיו משחק. וזה גורם לי גם להעביר את זה, אבל מתוך המקום הזה, וזה קטע, אתה יודע איך נפגשתי עם האגו דווקא שם? איך? יש לנו שני מתקנים, בית ועוד איזה משרד שאנחנו מאבטחים אותו, יש לי שם מאבטחים ואני כאילו ביניהם. ואחרי בבית זה שכונה מאוד, שכונה מאוד עשיר, כן, מאוד עמידה בהרצליה. וליד הבית שאנחנו מאבטחים מתגורר איזשהו מפיק כזה על, ומתוך הבית יצא שחקן שעבדתי איתו. כן. שחקן מאוד מוכר שעבדתי איתו, ופתאום הוא רואה אותי, ואני מכשיר קשר, עם מדים, ואני רואה אותו, יונתן, מה אתה עושה פה, אחי? ואני מחבק אותו, יו, איזה כיף לראות אותך. עכשיו, הוא לא אמר שום דבר, אבל אני הרגשתי בו אותו. מה עובר לו בראש? וזה היה יותר, בוא נתי, כאילו... אבל כולם ככה, כן? זה היה לי כפה. כן. אבל הודיתי על זה, אמרתי לעצמי, יונתן, אתה מתפרנס בכבוד. נכון. אתה הולך לעבוד עכשיו, אתה הולך לעבוד, אתה מתפרנס. אתה לא חי... אם הייתי חי בסרט, זה, אתה יודעת, כן. רגע, מה, אני עשיתי עכשיו... מה, אין מצב, אני הולך לעבוד עכשיו בהבטחה. אני הולך לעבוד בהבטחה? בוא'נה, צילמתי עכשיו, הייתי בפרימיירה, אני הולך לפרימיירות, כאילו, סתם, יודעת, כן, כן. בתפיסה, עם השחקנית הזאת, והשחקן הזה, והזה, והפה והשם, נראה לכם שאני כאילו... לא, לא. כן. אם הייתי במקום הזה, גם אני חושב שהייתי מאבד את עצמי מאוד מהר, וזה גם המקום שבו אני שומר על השפיות שלי, אם אנחנו הולכים לפחד. כן. חוזרים אחורה לפחד. ועל הענווה איפשהו, שהאגו שלך לא עכשיו... נכון, נכון. כאילו לא סתם הדברים האלה קורים. לא, כי אתה צריך, זה המקום שאתה בוא מסתכל למציאות בעיניים. כן. אם הייתי יכול לעבוד, להתפרנס רק מהמקצוע שלי, מבורך. סבבה, ברור. ברכה, ואני יכול לעשות את זה בעזרת השם. וגם יש תקופות של כאילו... כן, כן, שאתה יכול להתפרנס, כן. אבל זה פיקים. כן, בדיוק, זה פיקים. זה פיקים, זה בגלל זה הכמעט, הוא עדיין שם. כן. וזה מצחיק, כי את כאילו... כפרה שלי, את, מה זה הרמת לי? ואני כאילו, את הרמת לי אבל כזה... רגע, אבל אני לא... כן, אני כזה, מיטל, מה? מי זה? כן. מי זה הבחור הזה שהצגת? זה קורה לי המון, גם דיברתי על זה בפרק הראשון, שכאילו אני, נגיד ברחוב, אומרים לי, יאו, אתה מפורסמת הזאת, את זה, ואני כזה, מה? כזה מי? רגע, אבל אני בכלל לא כזה. כן. אני ראיתי אותך עכשיו בחוץ, את מוכרת לי ממש, ואת כזה, אולי מהסרטונים או משהו. לפעמים אני אומרת, אין לי מושג, אני לא יודעת מה. בעיניי זה זהב, זה יעלום שאנחנו חייבים לשמר אותו. כן. אנחנו חייבים. ושוב, אנחנו לא יכולים לדעת, יודעת, מה יהיה כשבעזרת השם... מיטל, תתפוצצי עכשיו, אני יודעת מה יהיה. שחקנית על, ואת תתפוצצי בעזרת השם. אני אשאר ככה לנצח אבל. וזה, תזכרי את זה, תזכרי את זה אין, זה חקוק לי בלב. זה שיח שיש לי מאז שאני ילדה. שיח עם עצמך? השיח של אמא שלי, תמיד להישאר. שמה? תמיד להישאר עם ענווה מסוימת. כן. וזה משהו שהוא... בעבר, מרוב שהייתי כזאת, אז כאילו דחקתי ממני את האנרגיות שכאילו היו מחמיאים לי, ואני לא הייתי מבטלת. כן. שכבר הערך העצמי שלי לא היה,
כאילו, אתה מבין? הוא לא היה גבוה ולא היה... זה כבר היה מתוך מקום שכבר פגעת בערך. זה היה ממקום שכבר פגעתי בערך, לערך עצמי שלך. כן. כן, בגלל זה אני חושב ש... אפשר, זה יכול לבוא... לגמרי, ביחד. זה העבודה אל מול האיזון הזה, אל מול להגיד, רגע, אני יודע מה אני שווה. אני יודעת מי אני. אני שווה. הנה, עכשיו הייתי במשא ומתן על איזה מחזמר. כן. שאני לא כל כך... אוהב לדבר כסף. לא. מה? דווקא, לא, אני לא כל כך, לא, הפרויקט הזה ספציפית. לא כל כך רוצה. כן, לא, עכשיו חשקתי בזה מדי. כן. זה כן מעניין התפקיד, והוא, בסופו של דבר, זה צ'אנק מאוד קטן המחזמר. אבל כאילו משמעותי כזה, אבל לא, אתה יודע, זה לא עכשיו הפשן שלי לעשות מחזמר. כן. אני לא שר או רוקד, למרות שאני שר סבבה לגמרי. אתה שר סבבה? כן, רוקד אני... עשיתי כמה שיעורים. אני אבא לגמרי בריקוד. אז היא יצרה איתי קשר הבימאית, אמרה לי, תשמע נתן, אני כתבתי משהו שהוא מתאים לך בול. ואז היא ממש, היא נתנה לי כזה, את יודעת, היא הדליקה אותי, היא חרמנה אותי על התפקיד. כן. ואני, אוקיי, יאללה, בוא נדבר על זה. ואז דיברתי עם הסוכנת, והיינו במשא ומתן מול הדבר הזה. ואז אמרת, תשמע, אני הולכת לדרוש עליך ככה וככה. ואני כזה, רגע, אולי זה יותר מדי? לא. אז היא אמרה, לא, ממש לא. לא, זה לא יותר מדי. כזה, נכון, זה לא יותר מדי. זה לא יותר מדי. ואז הם היו במשא ומתן עם התיאטרון הזה, והם אמרו, לא, אנחנו מוכנים לשלם רק ככה וככה, אם לא נביא שחקן אחר. יאללה, תביאו שחקן אחר. כן. בסוף קיבלנו. בסוף קיבלת? כן. כן, זה היה שריר כזה. כן. לא, זה היה מתוך מקום גם של, לפעמים אתה צריך לדעת גם, מה זה לפעמים? אתה תמיד צריך לדעת מה השווי שלך. כן. לי היה קשה עם זה פעם, כי נגיד לדבר על כסף, הייתי כאילו, אבל היום? למה זה היה אז? ולמה זה היום? כאילו, פעם לא הייתי יודעת לדבר כסף, אני חושבת מהמקום... שאמרת תודה, תודה שאני מקבל את הבמה הזאת? לא, ממש לא. אז מה? מהמקום שלה, לא ידעתי להעריך את השווי שלי, כן. וזה הביך אותי, לדרוש עליי סכומים... מתוך מקום של ערך עצמי נמוך? אני חושבת שזה משם. אוקיי, ואיך המעבר, איך עשית את המעבר הזה? גם עבדתי קצת במחירות. כן. למדתי קצת לדבר כסף. והיום אני באמת יודעת מי אני. כן. הופה. ממש להשתמש בזה מתישהו. זה טוב. את יודעת מי את? אני מרגישה שאני יודעת מי. יפה, כי עברת איזושהי כברת דרך מסוימת, בשביל להבין את הערך שלך. כן, גם. יפה, אז זה מה שאני חוויתי, בדיוק. כן. אני מבין את הערך שלי, כי חוויתי, רגע, עשיתי דבר או שניים, אני לא, עם כמה שזה, אסור לי לזלזל בזה, כאילו, אני אומר, עשיתי את זה לא בכדי. הגענו לאן שהגענו, לא, כאילו, אתה יודעת, לא נתנו, אני מאמין שלא נתנו לך שום דבר, לא. אני בטוח שלא נתנו לך שום דבר במתנה. לא. אני יודע את זה. איך אתה יודע את זה? כי אני רואה עלייך, את קודם כל את שומרת על זה הרמות עכשיו? וואי, כן, זה השלב. שלב הרמות. לא, האמת שהציעו לי הרבה דברים ולהכל אמרתי כזה, לא, כי הרגשת... הלוואי והייתי יכולה להגיד כן, כי החיים שלי היו מה זה קלים. למה? אבל כי עם ההצעות שאני מקבלת. כי את מרגישה שזה לא תואם את הכישרון שלך, את הערך שלך? לא, על מה אנחנו מדברים עכשיו? אני לקחתי את זה, נראה לי קצת למקום אחר, אז תחדד שנייה את השאלה, נראה לי סתם. דיברנו על ערך עצמי במקצוע. לא, על זה שאני, לא נתנו לי שום דבר. נכון. שם היינו. נכון, לא נתנו שום דבר במתנה. אז כשהציעו לי דברים במתנה, כן. ומציעים לי הרבה דברים, עד היום, אני אומרת לא, והלוואי שהייתי יכולה להגיד כן. משהו בי, אם זה מרגיש לי קצת לא נקי, או להשתמש או אני אומרת לא, ונשבעת לך, שאני רוצה להגיד כן. בא לי כאילו פשוט לקבל. אבל אני לא מצליחה. אני לא מצליחה. כי זה לא נותן לי. השאלה אבל איזה, זאת אומרת שאנחנו מדברים על מתנות. זה יכול להיות מפיק עכשיו שאומר לי בוא נה, או בואי אני אתן לך ככה וככה. אבל אולי את חושב, אולי כי מסתתר עם איזה רבדים קצת לא נעימים. אני לא יודעת, אבל אני נורא מפחדת מזה שזה לא יהיה. שומרת על עצמך. מאוד. יפה. ואם זה אנשים ברשת שמציעים לי כסף, כאילו בואי אני רק
כאילו, הלוואי, אני רוצה להגיד כן, אני באמת רוצה להגיד כן, ואני לא יכולה. אז אז אני חושב שהערכים שלכם מאוד... יותר מדי. לא יודעת, אני לפעמים אומרת, וואי, תשחררי, תגידי כן, קצת חיים קלים. אם מישהו יכול, הנה, אם אני יכול להגיד לך איזשהו משהו עכשיו, את יודעת, אני בעיניי זה לא... אם היית מאמינה שהדבר הזה הוא נקי, שההצעות האלה הם נקי... כנראה הייתי אומרת. כנראה שהיית אומרת כן. כן, כי האינטואיציה שלי מאוד חזקה. ואני בטוח, וגם את אישה מאוד עצמאית ומאוד... חלילה, אני לא רוצה להישמע כאילו... אבל אני מאמין שאת הדברים שאנחנו מקבלים, אין קיצורי דרך. כן. אין קיצורי דרך. אבא שלי תמיד אומר לי, אין דבר כזה חינם. אין דבר חינם. כזה. כן. ואין קיצורי דרך. נכון. אין קיצורי דרך, במיוחד במקצוע שלנו. אין מצב. כשאני רואה את כל היוצאי ריאליטי, הם נהנים מאיזה 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות של תהילה. אני באמת כואב לי. למה? כואב לי עליהם. למה? כי זה מסע נוראי לנפש בעיניי. כשזה בא מהר והולך מהר. בדיוק. כן. זה מסע נוראי לנפש בעיניי. אבל יש כאלה שאתה יודע, שממשיכים. אבל אין לזה בסיס חזק. כן. אין לזה בסיס... שוב, כל אחד והדרך שלו. הדרך שלו, ואני חלילה לא... אבל אני מסכימה איתך יש אנשים שהסנטר שלהם מאוד, יש כל יוצאי ריאליטי שהסנטר שלהם מאוד. כבר היה בשל הדבר. כן, ומתעלים את זה, ומכוונים את הפרסום שלהם לפרנסה ולעבודה. כן. אבל פרסום לשם פרסום, זה בור ללא תחתית בעיניי. נכון. וזה סכנת נפשות. אנחנו רואים את זה עכשיו כותרות של משפחות שרבות ביניהם, כן. מבינה, זה כאילו, את רואה את זה, את רואה שאנשים מחפשים את הכביסה המלוכלכת שלהם בחוץ, הם דברים נוראים, אתה רואה פשוט כותרות של משפחות, של גירושים ודברים כאילו מכוערים ודברים בסטורים, אתה אומר בואנה, מה קורה פה? האם זה נעשה כבר, זה פרסום לשם פרסום, לשם תראו אותי? כן. זה מפחיד, זה סוג, בגלל זה אני חושב שאנחנו שחקנים, ואנחנו ללמוד משחק, ואנחנו בונים איזושהי דרך בעולם הזה, גם זה דרך מאוד עכשיו, זה דרך ארוכה. כן. המנהל האומנותי שלנו אמר, ניר ארז, אמר חבר'ה, המקצוע הזה זה לאנשים שמוכנים לרוץ מרתון. מנגד, שחקנית מאוד מאוד מפורסמת שהצליחה בשלב מאוחר בחייה, אמרה לי, אני לא מסכימה עם המרתון. עם המונח הזה מרתון, כי מרתון זה... אין עצירות. זה מעייף, כן. אין לך עצירות. בדיוק, זה לרוץ וזה מעייף. וזה קטע שהיא עלתה לי דווקא, כי היא תמיד הייתה כמעט. שנים היא הייתה כמעט, היא בת 37-8 היום. כן. והיא תמיד הייתה כמעט וכמעט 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 וכמעט, עד שכבר כאילו, די, כמה אתה יכול להיות כמעט? אבל לא, היא התמידה, היא המשיכה. אבל היא לא קראה לזה מרתון. אני לא זוכר בדיוק למה היא נתנה לי איזה... כי יש לך את העצירות של הנשימה לפני, נכון. לאן אני רוצה להמשיך, אני מרגישה את זה עליי. אני עושה, פתאום יש לי רגעים של כאילו... כן, אני רואה באינסטגרם שפתאום כזה, את באיזו תקופה שאת נותנת לסרטונים וכזה, ופתאום כזה, אני צריכה את זה לעצמי. את הרגע לעצמך, כן. אני לוקחת אותו. נכון. פעם הייתי מפחדת ממנו. נכון. היום אני יודעת שזה כאילו, הרבה פעמים לבנות משהו חדש, לא יודעת, לשנות קצת לא יודעת, כאילו פשוט, כן. שזה לקראת משהו יותר גדול, וכשזה רועד, זה בסדר. כי זה לא כי אתה נופל, זה כי רגע אתה... כי את מרגישה אולי שאת מקריבה יותר מדי, אם את עכשיו באיזה טירוף, כי את עוצרת מתוך מקום, לתת מקום לנפש שלך. כשאני מרגישה שאני צריכה לעצור, הנפש שלי אומרת לי, ואני פשוט היום קשובה לה. יפה.
את מרגישה שהקרבת רגע מעבר למה לא הקרבתי מעבר, פשוט אוקיי, עשיתי. אוקיי, אני מרגישה שבא לי עכשיו, לא יודעת, אני צריכה כזה משהו אחר, או אני לא יודעת, אז אני רגע שנייה נושמת, ובגלל שאני מאוד בטוחה בדרך שלי, מה שפעם לא הייתי, אז פעם הייתי נלחצת, והייתי נכנסת לדאונים האלה. כן. הייתי עכשיו בבאסה, הייתי נותנת לעצמי לשבת במיטה ולא לקום, וזה היום, אני לוקחת את זה בצ'יל. כאילו, אתה מבין? את הבן לבן. ממקום יותר רגוע. כן. כאילו, את הבן לבן. את הבן לבן. כן. וואי, איזה התמודדות זאת, אה? כן. הבן לבן. כן. זה, אני חושב, הדבר הכי קשה ששחקנים מתמודדים איתו. כי אתה באפ, ואז אתה פעיל, כאילו, מה קורה? אין מה לעשות. ועוד פעם אפ. בדיוק, וזה המקצוע. כן. המקצוע הוא רעיונות עבודה. מרעיון עבודה לרעיון עבודה. זה המקצוע. אם קיבלת את העבודה, good for you, אבל זה נגמר. אז עכשיו אני רוצה שנגיע לפינה שלי, כי אני צריכה לקבל את העבודה הבאה. זו פינה שנקראת סופר מפורסמת. סופר מפורסמת! שבעצם, בינינו אבל, אני פרצתי למייל של מורן מרציאנו. אחלה מורן מרציאנו. כן, יש... מלהק על. אני חייבת לקחת את האודישן הזה, אני רוצה שאתה תעזור לי, וכמובן אחרי זה אנחנו נצלם אותו. רודי ברין, כמובן. זה סדרה של ליאור רז חדשה, אתה יכול לבקש ממנו לעשות את החוקר. יש לליאור רז סדרה חדשה, ואני אפילו לא יודע עליה. אתה לא יודע? ליאור. בבקשה. מה זה? אנחנו משחקים כאילו? שקרים של אחרים, ליאור רז, זה הסצנה שדפקתי למורן מרציאנו. חכמה יפהפייה מהפנטת. אפרת, חכמה יפהפייה מהפנטת וכובשת כבת 30, פה התחברתי, אמרתי זה שלי. נרקומנית שבורה של החיים. שבורה של החיים. מואשמת ברצח. וואו. כן. עכשיו רוצה שתעזור לי קצת... מה, לנתח כאילו? לפצח את זה, כן. אוקיי, בוא נפצח. בוא נריץ קודם כל את הטקסט. כן. אתה אפרת. אני אפרת? כן, אני ככה אבין מה אתה עושה, אני צריכה ללמוד. אוקיי. אוקיי, חוקר. איפה היית? אני עושה את זה טוב רגע? איפה היית? איפה היית? יפה. כן? כן. אתה רוצה את זה קטן, או אפילו גדול? נראה לי זה יהיה כאילו יותר הכי מונוטוני אולי, כזה הכי פרקטי. כן. איפה היית? איפה היית? כן, הכי... ואז אפרת. הלכתי, יצרתי, ישבתי וקמתי, הוא לא הבין מה אמרתי. נכון, זה את זה כתבת את טקסט זה? יפה, אני לא, מה פתאום? זה לא אני הלכתי, זה. יצרתי, ישבתי וקמתי. לא הבין מה אמרתי. וואו, מה זה? וואו. מה זה? קשה לפיצוח. טקסט קשה. תהיתי, חשבתי, הבנתי, השכלתי ושוב נעצרתי. נו. שוטר ימניאק, לא עשיתי כלום, תוריד את היד, אתה עובד ציבור. שוטר ימניאק, אני אגיד לך שוב, תוריד את היד, אתה עובד ציבור. רוצה להתקדם או מה? הלכתי, ישבתי, התפוצצתי. הלו, יא מלצר שבור, תביא את הקפה, אתה גמור? מה קורה פה? מה קורה פה? אני לא יודעת, זה טקסט ש... וואו, איזה טקסט. הוא קשה? בעיניי... טוב, היא כנראה מאוד... מה? היא נרקומנית של היא החיים. נרקומנית של החיים. וזה ניכר פה. זה ניכר פה. ממש. היא בסט לחרבות פה. היא בסט לחרפה נראה לי. אוקיי, אתה אומר שצריך לתת לזה מחשבה, אבל היא כאילו פשוט, אני צריכה לקחת את זה למקום שהדמות שלי... לך איתי, אחי, את יודעת מה? כאילו, לא יודעת, הלכתי, עצרתי, באתי, הוא לא הבין מה אמרתי. כן, תהי אפילו, כאילו... מה? כאילו, מה אתה רוצה? כן. כאילו, כל הזה, מה אתה רוצה? מה? אני הלכתי, אני כל באתי. זה הסאבטקסט, זה מה אתה מזיין את המוח? מה אתה רוצה? אני, כן. אני עכשיו... הלכתי, עצרתי, באתי. כן. הוא לא הבין מה אמרתי. אתה הבנת? יפה. כן. משהו יותר... נראה לך שאני אקח את האודישן? אני יכולה לעבור כאילו נרקומנית יפהפייה שבורה? לחלוטין. את היפהפייה את לא צריכה לעשות כלום. די. אבל כן. בסדר. שמי, כי הטקסט מאוד זה כזה... זה חרוזים. כן. הוא קשה. מאוד, וואו. אין לזה עוד... זה מה שקיבלתי לאודישן. אשכרה. כן. מעניין מאוד. כן.
מעניין מאוד שאתה לא מבין גם מה... לא מבין כלום. אתה יודע ששיקרתי עליך. זה טקסט שאני כתבתי. אני אמרתי? ניסיתי עם גיל ויין לעשות ממנו שיר. אבל מה אמרתי לפני? כן, איך אמרתי לך נכון, בתחילת את הזה? כתבת. אני ניסיתי לעשות את זה עם גיל ויין שיר, זה לא עבד, זה יצא לנו כזה שיר כדורגל, ואז אמרתי, אוקיי, בוא ניקח את הטקסט המדהים הזה, שהוא באמת טוב, ולהפוך אותו לסצנה. אבל גם זה כאילו לא, אני אמשיך עם האורחים הבאים שלי, אני זה קשה להפוך את זה לסצנה. אז שמת גם ליאור רז, מורן מרציאנו. יש פה, טוב, בסדר. ואני כזה, איך לא שלחו לי... אתה אכלת את זה. אתה מבין איזה שחקנית טובה אני? לא, זה פשוט כתוב פה. פשוט טקסט חרא, אז אמרת, את כתבת. כתוב פה ליאור רז. השבורה של החיים היה קצת... אמרת, זה מוזר, כי בדרך כלל לא שופטים, הדמות לא שופטת את עצמה. כן, בדיוק. אז אבל זה מוזר. מעניין, מיטל, זה מעניין. זה מאוד פיוטי. שוטר ימן יקר עשיתי כלום, תוריד היה טוב בציבור, זה כאילו... זה היה אמור להיות שיר, אבל... ישבתי, הזמנתי, לחשתי עד שהתפוצצתי, יאו. מעניין. זה אמור להיות שיר? זה היה אמור להיות שיר, הבנו שאין לו מעוף. אין לו תכלית. ניסיתי להפוך אותו לטקסט, גם כנראה הוא לא מספיק חזק. אני אעבור לאורח הבא, נראה אולי אני אצליח לעשות לו טקסט הזה משהו. אולי. נראה. טוב, תודה על כלום. לגמרי. סתם לא, עזרת לי קצת. תודה על כלום. טוב, אנחנו כבר שעה פה. באמת? כן. הזמן עובר מהר שנהנים. יכול לבלבל את המוח עוד שעות. אתה לא מבלבל את המוח, אתה באמת מדהים. כפרה עלייך. אני רוצה לשאול אותך ככה, איפה אתה רואה את עצמך? לא בא לי להגיד עוד 5 שנים, כזה עוד 5 שנים. איפה אתה רואה את עצמך? את יודעת, בשנה א', בניסן נתיב, דיברנו על מילים, על כוחן של מילים וזימונים. אני אמרתי לעצמי ככה, יונתן, שנה א', אתה מנפץ את קירות ניסן נתיב, שנה ב' אתה דופק בדלתות של התעשייה, שנה ג' אתה מקבל תפקיד. וזה קרה. צ'ק. הייתי הולך מהבית ספר לבית, והייתי מסתכל ככה למעלה ואומר, עושה אודישנים, וזה הייתי אומר, אלוהים, תן לי תפקיד, תן לי להרגיש איך זה. בבקשה, תן לי. מה אכפת לך? תן לי להרגיש שנייה איך זה. כן. ודברים קרו. כן. אז איפה אני רואה עצמי עוד 5 שנים? כן. היום, שאת שואלת אותי, אני רואה את עצמי עם משפחה, משלי, ילד, לפחות איזה ילד. כן? כן. זה החלום שלי, באמת. החלום שלי זה יציבות. אני רואה את עצמי בן אדם. יואו, גם שלי. יציבות. שקט נפשי. מקום ובית חם. כן. בית חם. והכל יקרה. כל השאר יקרה. הכל יקרה. המקצוע, הכל יקרה. אתה יודע שהזכרת לי שגם אני פעם שהייתי מדברת לאלוהים, אז הייתי כאילו מסתכלת למעלה. לא יודעת מי אמר לי, אבל כאילו דברי לפה. כי כאילו, זה החיבור כאילו הכי... זה מפה לשם. כי תמיד הייתי, כן. אתה יודע ששאלתי את הצ'אט. מה הקטע שלך עם הצ'אט? אני לא מבין. כי אני כזה נעזרת קודם כל כן. קודם כל, שתדעי לך שהוא חרטטן של החיים. כן. אלא אם כן יש לך את הפרימיום. כי יש את הפרימיום. אוקיי, זה לא חרטטן. אבל אני אגיד לך מה, כי אתה לא מרגיש לי כמעט בשום... כאילו, אני בסדר שיש את זה תמיד, אבל אני לא מרגישה שאתה כמעט. וכשהוא רשם, בסוף, הוא ההוכחה כשנשארים נאמנים לאמת וללב, אפשר להגיע רחוק. סליחה, יונתן הוא הסיפור של הכמעט שהפך להצלחה. אז רשמתי לו, איפה אתה רואה את הכמעט? כי אני לא מרגישה כמעט. אז הוא רשם לי ככה. הוא כמעט הלך ללמוד משפטים ובחר ללכת עם הלב. הוא כמעט הסתפק בתפקיד קטן בפאודה, אבל ויתר כי האמין שיגיע משהו גדול יותר. הוא כמעט נכנע לטראומות מהצבא, אבל השתמש בהן ככלי בתוך המשחק. הוא כמעט נשאר באילת רחוק מהבמות, בסוף פרץ קדימה למרכז. כלומר, הסיפור של הכמעט, סיפור על אדם שחווה שוב ושוב את התחושה שהוא על הקצה, רגע לפני, אבל במקום לעצר, הוא הפך את זה להצלחה. וואו, הצ'אט הזה מכניס לפרופורציה, זה מדהים. זה מטורף.
ממש. אבל אתה יודע שזה רק שהשיח שלך איתו הוא ממקום טוב ואוהב, כי הוא לומד אותך. הוא לומד את השפה שלך. הוא לומד את השפה שלך כלפי עצמך. זאת אומרת, אם אתה מתחיל זה, הוא יכול גם לתת לך דברים, you know, רעים. זה מהמם. וזהו, אני שמחה אני היה לי מדהים איתך. וואי, גם לי, אני יכולה להמשיך עוד שעות לדבר איתך פה. גם אני. בסדר, אולי נעשה גם חלק ב' מתישהו. נעשה גם חלק ב', אנחנו נעשה. לא, בואי נעשה חלק ב'. אנחנו נעשה. אנחנו חייבים. אמיתי. באמא. ואני רוצה לאחל לך להמשיך בדרך שלך, ולהמשיך עם האמונה. תודה, יקירתי. ובאמת לדעת שמקשיבים לך, שם למעלה, פה למטה, אלה ששומרים עליך, אלה שמסביבך. שהיקום שומע אותנו. כאילו... כן. כן, אבל יש כאלה ששומעים אותם יותר. כן. סורי, זה... לא, מה פתאום? כן, יש כאלה ששומעים אותם יותר, ואני מרגישה... כי איך אמרת? ששומעים אותך יותר. כי איך אמרת? שזה מפה? כן. מהלב? כן. אז שומעים, שזה מתוך מקום, מתוך אמת. נכון. וזה מקום שאת פועלת בו, ואני שמח שקודם כל, שהחיבור ביני לבינך היה על הוואן, שצילמנו אותה אצל יוני חרלפ, האגדה, שצילמנו אצלו את ה... ישר התחברתי אלייך, אני רואה אותך, אני תהיתי לעצמי אם אתה עם כולם ככה, כי אתה יש בך משהו שיודע לפתוח אנשים נורא מהר. אמרתי לעצמי, הוא כולם ככה, כי הרגשתי את זה ביום צילום. מיטלי, טאטה, יש לך איזה משהו שאתה יודע לשחרר אנשים. אני יודע, וזה מתוך מקום, אני מכירה את המקום הזה. כן, מתוך מקום, אבל גם שאני מאוד מפוחד שלא יהיה, כמו שפחדתי לפני, מיטל, מה? כן, כן, כן. מבינה, זה מתוך, לפעמים הרבה דברים קורים גם מתוך מקום מאוד חסר ביטחון דווקא, ומשם אנחנו מוצאים את המקומות הכי יפים. אני שהייתי ילדה, הייתי הדבר הכי ביישן בעולם, כן. ומה שאתה אומר עכשיו, זה כי למדתי שאני נכנסת למקום, קודם כל לתת החיוך, להגיד את השלום, וזה כאילו אנרגטית, פותר הכל. לגמרי. ומהמקום של כזה, כאילו פתאום זה כזה... היי. כן, אבל זה נבע באמת מהמקום הזה. ויש פה חיבור אנושי, אמיתי. כן. כשהוא קורא, זה מבורך. איזה כיף. זה מבורך. כי באת מהלב ופתחת לב, אז אני פותח את הלב, תודה רבה. I love you. love you. ותודה לכם שהייתם בעוד פרק של כמעט מפורסמת. נתראה בשבוע הבא בעוד פרק. תגשימו חלומות, אל תפחדו, לכו אחרי הלב, אוהבים אתכם. למלך. אייל, דפק שם גבות. האח שלנו היקר. יואו, איזה כיף. חיים שלי, היה לי מדהים. זה חיבוק.